הוא נורא אהב אותי, וידעתי שהוא יהיה אבא טוב. כאילו, לא יודעת, משהו הרגיש לי, זה לא אהבת חיי. ואז הוא אמר את משפט המחץ, מה את רוצה, חני? ככה כולם חיים. בואי נקנה בית, נביא ילד, נתחתן. הלכנו לבחור מקום. איך שאנחנו יוצאים בחיפה דרומה לקיסריה, אנחנו רבים את המריבה של החיים שלנו. כי אני אומרת לו, אבל תקשיב, אני לא מבינה, זה לא מסתדר לי, אין בינינו אהבה כזו גדולה. והוא כועס נורא, ואומר לי, תחליטי עכשיו, ימינה או שמאלה. זה אחד הרגעים הכי קשים בחיים שלי. ימינה זה לבחור אולם, ויאללה, אני מתחתנת ומביאה ילד. או שאנחנו עושים יוטרן, ואני מתחילה הכל מההתחלה, ותחשוב שאני רציתי להיות נורמלית. והוא עולה על המחנף, ואני אומרת לו, שמאלה עכשיו. הוא לקח שמאלה, כל הדרך לא דיברנו, זהו. אני חוזרת באוטו ואני אומרת, את כבר לא תהיי נורמלית. עד שאני אכיר מישהו, עד שאני אהיה איתו מספיק זמן, מתי אני אביא ילד? זה כבר יהיה מאוחר. היום אני מסתכלת על האישה הצעירה הזאת, ובא לי רק לתת לה חיבוק גדול, ולהגיד לה איזה מקסימה ואיזה אמיצה את. תראי, הצלת את עצמך. לימים פגשתי מלא אנשים שבאמת התחתנו והביאו ילדים בתוך המקום הזה, ודי הצטערו על זה.